הרבה יהודים בעולם הזה, אחרי 120 שנה ויהודיות, יצאו מן העולם, יגיעו לפני בורא עולם. פה בעולם הזה הם שאלו שאלות, למה? למה אני גרושה? למה אני לא מתחתנת? למה אין לי עבודה? למה אני בחרדות? למה? למה השם? למה? מאהבה אני עושה לך את זה. כשתגיע למעלה, בורא עולם יגיד לך, אני השם. מה זה אני השם? זוכר למטה שחשבת שאני שונא אותך? עכשיו בוא תראה את הסרט, איך הכל היה לטובתך, בוא. אם היית יודע כמה השם אוהב אותך וכמה השם אוהב אותך, ואהבתך לא תסור ממנו לעולמים, לעולמים. לא סתם אומר הזוהר הקדוש, פרשת שמות, אם היהודים בני העולם, כמה אני אוהב אותך יהודי, כמה? כמה השם צועק למעלה, בני אני אוהב אותך, אני נותן לך מכה מאהבה. אתה לא מצליח מהאהבה שלי אליך. היינו יוצאים החוצה, תקשיבו מה אומר הזוהר. ראיתם פעם הרי שואג? ככה היית יוצא בחוץ. השם! השם! היית כמו משוגע. ככה אומר הזוהר. אם היית יודע עכשיו כמה השם אוהב אותך, אתה היית יוצא החוצה פה, מתחיל לצרוח. כמה השם אוהב אותך.